שלי. בבקשה, תגיד מספר מילים בא לך לקהל ותבקש איזה שיר שאתה רוצה, אנחנו נתרגם את השיר. אנחנו גדלנו כמובן על שיר מדבורי, זה התחיל מדודה שלי שהיא נלכה 100% וכל הזמן יום ולילה. ואני שמעתי כזה דבר, אמרתי פשוט, שימי אמר פעם שהחלום שלו לשיר עם אלביס פרסלי. אני אמרתי, החלום שלי לשיר עם שיר דבורי, אבל בכלל לא אמרתי שזה קורה, אני כל מתרגש. אני ברוך לכם, כשבורא עולם מחליט שיקרה משהו, זה אחד המתנות שקיבלנו לדעתי משמיים. למנות לוטו בדרך. ממש, ראיתי יודע, אני לא ידעתי. זאת כנראה עינב היקרה, האישה שלי היא כנראה חפרה ליהודית, אמרתי לה, די, אל תבקשי את זה, שאני אתן לכם את כל הברכות שבעולם. יהי רצון. שיהי רצון. יפה, שיר יפה. אתם מכירים את השיר הזה? יהי רצון? בבקשה. יחד יזכו לרע